סיכום. סיכום, מה למדנו היום בחלק י"ג שיעור שין צד יש שין צד יבר, שיעור מספר 50 בחלק י"ג, זה שיעור 600 מתחילת התס. היום יש יום שמח, שיעור 600. אז מה למדנו היום? התחלנו ללמוד היום על שערות דיקנה. והתחלנו ללמוד בדיקנה, בזקן, יש י' ג' תיקונים. זאת אומרת, השערות זקן הם האמצעים או הכלים או הצינורות שדרכם יכול להתפשט האור לתחתונים. במקרה שלנו זה מעריך אנפין לזון. אז דרך השערות דיקנה יכול להתפשט האור. שערות דיקנה כדי שיתפשט בהם האור, שהם בטבעם דינים, צריכים להפוך אותם לרחמים. אז צריך לעשות בהם תיקונים. היום אנחנו רוצים לדבר על התיקון הראשון. מי זה התיקון הראשון ומאיפה הוא נובע? אז הוא אומר לנו, שערות רשע יש להם 10 ספירות. שערות דיקנה יש להם 10 ספירות. זה נכון שבמקור הם היו כולם יחד 10 ספירות, אבל לכל אחד יש 10 ספירות. למשל, אם ניקח את השערות, אז אנחנו אומרים שכל השערות נובעים מהפנימיות, גלגלת ועיניים ואחר. כנגד הגלגלת ועיניים יצאו שערות רשע, כנגד האחאב יצאו שערות דיקנה, אבל לכל אחד מהם יש 10 ספירות, כדרת מלכות. וגם שערות דיקנה יש כתר עד מלכות. מה זה המקום הזה של המלכות? בית פאתי הראש, שם המלכות של 10 ספירות דרשע. הם אלה שמשפיעים את התיקון הראשון של שערות דיקנה. שמי יהיה התיקון הראשון של שערות דיקנה? בית מצרי הזקן. אז בית מצרי הזקן הם התיקון הראשון של שערות דיקנה. מאיפה הן נובעות? מה המקור שמהם מקבלות את הכוח ואת ההערה? זה בית פאתי הראש שהם המלכות של שערות רשע. אומר, מאיפה אנחנו לומדים את כל זה? לומדים ממה שקרה בפנימיות, שבפנימיות המדרגה פנימיות עריך אנפין כנגד הגלגלת ועיניים יש לנו את גלגלת, כנגד האחאב יש את מוחה סתימה. אומר, המקיפים או החיצוניים הם שווים זה לזה. בערך, הם מתאימים זה לזה. צריכים לכתוב בהם אולי התאמה. לא שוויון מוחלט, אבל יש ביניהם התאמה. כמובן, אם זה פנימי, זה לא יצא סתם לחוץ. אז לכן אנחנו לומדים את החיצון מהפנימי. אוקיי, זה דבר אחד שהבנו, שאנחנו לומדים על החיצון כנגד הפנימי. מאיפה מתחילים כל התיקונים? בבית מצרי הזקן. והרחיב לנו פה את העניין של בית מצרי הזקן. אז הוא אומר, בכל דבר אתה תלמד, בכל תיקון, צריך ללמוד שלושה דברים. מה המקור, היכן הוא פועל, ומהי צורת גידול השערות. אז התחלנו ללמוד קודם כל את המקור.
מה המקור של שערות דקנה? בית פאתי הראש. מזכיר לנו פה בעל הסולם בלימוד, שצריכים ללמוד גם מהזוהר, ולא מספיק ללמוד רק מכתבי הארי על העניין הזה, והוא יביא לנו את דברי הזוהר גם. כשאנחנו מדברים על שערות, הוא מזכיר לנו ממי מדובר, מה זה שערות. הוא אומר לנו ששערות הם אותה בחינה שאור חוזר שיצאה מהראש ובאה לגוף. הוא מזכיר פה עוד משהו, שזה גם הלבושי מוחין שהיו שם. אני לא נכנס לזה עכשיו, לא צריכים את זה עכשיו, אני אצטרך את זה בהמשך, בהמשך אני אדבר על זה. אז אותו בחינה של שערות, אדם צריך לראות שאם יש לו שערות, הוא יכול להשתמש בשערות הנפש על ידי תיקונים, יכול לפעול עם תיקונים כדי לקבל הערה דרך שערות הנפש שלו. זה פלא, הוא אומר, אתה לא יכול לקבל את זה בפנימיות המדרגה, יש לך חיצוניות. תפעל את החיצוניות בצורה נכונה, עם תיקונים, תוכל להשיג דבר גדול. אחד התיקונים הראשונים זה בית מצרי הזקן, אבל איך אני מתקן אותם? איך אני מתקן אותם? בית מצרי הזקן זה מקום צר, כמו מצרים, כמו צור. מה אני עושה איתם? אני מעלה אותם לבינה. מי זה בינה? השפה העילה. למה? כי שרת לה לסתה העליונה. אני לא רואה הבדל. כי הכל זה אור אחד. אני לא רואה הבדל בין לסת עליונה לסת תחתונה, אלא איפה אני כן רואה? בעצם. בעצם אני כן ראיתי הבדל בין שערות ראשי לשערות דקנה. סליחה, בין גלגלתא לבין מוח הסתימה. ראיתי הבדל. אומר, ההבדל היה בגלל המסך שיש בפנימיות. אז מה זה בחיצוניות? אני לא רואה הבדל. זה נראה לי דבר אחד הכל, אומר, כן, אבל יש הבדל. הפאתי ראש זה עניין אחד, ובית מצרי הזקן זה עניין שני. בית מצרי הזקן זה התיקון הראשון שהם שתיים בשני הצדדים, ומה התיקון שלהם? שהם עולים לשפה העילה. יש את המרחב של הזקן שמתחיל להתרחב, זה תיקון אחר. זה לא התיקון הזה. אבל שימו לב מה קורה. אומר ש בית מצרי הזקן זה כשצר לך הדבר. לא נעים לך. אומר, אם לא נעים לך, במקום להגיד לא נעים לי והעליון לא בסדר ותתלונן עליו, או המציאות לא בסדר, אז יש לך שערת נפש משהו לא בסדר, מה כדאי לעשות? מה? פשוט אני נזכרתי את זה שאתה אומר, מקשה צריך להתקשות. אוקיי, בסדר, יופי, נכון, אתה צודק, צריך להתקשות, ומה צריך לעשות? כן, ישראל. לעלות לבינה. לעלות לבינה. התיקון שלך, כשקשה לך, תעלה לבינה. תעלה איזושהי תבונה יותר עליונה ממך. תעלה לנקודת ההתייחסות שלך שנקראת בינה, תבדוק את זה שם. אתה לא יכול לבדוק את זה במעשה, במקום שצר לך, בסערת הנפש שלך. כואב לי הרגל. נו, בסדר, כואב לך הרגל. תעלה את זה לבינה, תראה מה רוצה ממך העליון. תראה איזה נקודת התייחסות אתה צריך. ושם, רק שם אתה יכול לתקן את זה. אם לא, בית מצרי הזקן, לא עולים לשפה העילה, אז זה כמו צמצום א', אבל יש פה עוד דבר, שאתה לא יכול להתחיל לתקן אם אין לך שערת נפש, אם לא אכפת לך מזה. אז מצד אחד צריך להיות אכפת, אבל צריך להעלות את זה לנקודת התייחסות עליונה. איך אני יודע מה היא נקודת ההתייחסות העליונה? לפי מה שלימדו אותי. למשל, בינה מה אומרת? אני רוצה להיות משפיע. אני בחרתי ביתר דבקות, אני חייב להעלות את זה למקום הזה, לצורת ההתייחסות הזאת. אני לא יכול להתייחס לזה רק דרך זה שעכשיו סוער לי ואני רוצה את הדבר. אני חייב לעשות לזה תיקון. באמת זה עולה לבינה ואחר כך דרך שיבול את הזקן, דרך האורך, שעוד תיקונים, אז זה מתפשט לזקן. אבל אם מפה ישר הייתי רוצה ללכת לזקן, יש אנשים שעושים זקן, מורידים את השפה. לא טוב. זה לא טוב. למה זה לא טוב? כי שערות הנפש לא מתתקנות בבינה העליונה, הם באים ישר להתפשטות למטה,
אז הם מתרגזים, מתייאשים. יש גם נשים כאלה שאין להם שפם. מזה מתעוררים אנשים, שאומרים שלנשים אין שפם. אבל מה, מה הכוונה שאין שפם? או שמים רק שפם קטן באמצע כמו ההוא. שערה נובעת מהמלכות, אבל ממלכות שמיים, ממלכות עליונה. אבל היא מופיעה אצלנו מתחת למסך. בגלל שהיא מתחת למסך, אצלנו זה מקום צר. ואז מעלים אותה לבינה. אז הבנו בשיעור הזה מאיפה מתחיל התיקון של שערות דיקנה. מאיפה? ממלכות של שערות רשע, שנקראים בית פאות. איפה מופיע התיקון הזה? הוא מופיע בזה שאני מקבל שיש לי שערת נפש ממשהו. אני לא יכול להתעלם מזה, אבל אני צריך לתקן את זה. אסור לי להישאר בשערת הנפש שלי. שמעתי ידיעה חדשותית שמסעירה את נפשי. מה למשל? קרתה תאונה דרכים, לא על אף אחד אחר, מה? ירו היום איזה רקטה מעזה. אוקיי, יש לי ידיעה חדשותית, מה אתה עושה איתה? תעלה אותה לבינה, תעלה אותה להתייחסות עליונה. אם אתה לא יכול, אתה לא תתקן, אתה לא צריך את הידיעה הזאת. בשביל מה אתה צריך את שערת הנפש הזאת? היא תקלקל אותך, היא תעשה אותך מיואש, תעשה אותך דיכאוני, תעשה אותך עצבני, תקלל את העולם, תהיה לא שקט. תהיה בועט. לא כדאי. אז זה מה שלמדנו היום. עכשיו, המאמר הזה הוא מאמר ארוך. אנחנו צריכים ללמוד אותו לאט לאט על התיקון הראשון. הוא מרחיב מאוד בתיקון הראשון. ללמד אותו לאט לאט כי הוא משפיע גם על התיקונים הבאים אחריו. התחלנו רק להתחיל להבין את התיקון הראשון, עוד לא גמרנו אותו. מה שדיבר על מלך הדעת כאן? מלך הדעת זה מה שבאים לתקן. בהתחלה. כי על מה עושים זיווג? על דלת ג' אז כפי, למדנו, איך מתקנים? כפי הזיווג שעושים בעולם הצילות, ככה מתקנים את הרצון מעולם הנקודים שנשבר. בגלל שפה מדובר על זיווג של דלת ג' בערך הנפין, שזה הזיווג על הגדלות, לכן מה שבאים לתקן זה את הכלים של מלך הדעת. לא את כולם, באופן חלקי, כמה שאפשר כל פעם, אבל את הכלים של מלך הדעת ויותר מזה, גם את צורת ההיגיון של מלך הדעת, שהוא התקלקל לנו. הוא יצא על זיווג דלת ג'? כן. חייב דלת ג'. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. התיקון הראשון של י' ג' תיקוני דקנה, מתחיל מהמסך של המלכות של שערות רשע, שאף שהיא מבחינה אחת, היא מתחלקת לבית פאות הראש. נקודה שנייה. התיקון הראשון, הוא בית מיצרי הזקן שיש מבית הצדדים שמתחילים ממקום המקביל לנקב של האוזן עד מקום שמתרחב הזקן. בסוגריים שהוא, שהתרחבות הזקן היא תיקון אחר. נקודה הבאה. התיקון של הבחינה הראשונה היא לעלות את שערת הנפש לבינה שהיא שפה עילה.
והיא נבדלת ונמצאת למעלה ממסך. נקודה הבאה. בחיצוניות, שהוא נקרא בשר ואור, איננו רואים את ההבחנה בין ראש לגוף. דיין בין גלגלת ועיניים לאחפ, או בין שערות רשע לשערות דקנה. נקודה הבאה. בפנימיות, שזה העצם, כן רואים הבדל. אם נוריד את האור, לא נוריד, אם נסתכל מתחת לבשר ואור, נראה בגולגולת את ההבדלה וההפרדה בין שפה עילה לשפה תחתונה. שם מבטאות ראש וגוף. זה הבא. העלייה לבינה, שהיא מבחינת ראש, היא עלייה למקום של האידאה, של ההתייחסות העליונה, וכך מתחילים לתקן את המקום הצר של ההתראות הראשונית של האדם מבחינת מצרים שבתוכו. עד כאן היום, תודה רבה.